בוקר טוב, אדוני. קושניר, התגעגעתי אליך. תבוא פעם באמצע, בין לבין. בוא נקבע, אני יודע, כזה שבועות, ל"ג בעומר. יש לך איזו הצגה טובה? כן. אתה יודע, זה לא יאש, אני חושב... מה שלומך? מצוין. מה אתה אומר? כן. מתרגש? כן, כמו יום הולדת של כולנו היום הזה. כן, ראיתי אותך מקודם בשיר, בהתחלה ששרו, מדינה אחת, כאב ראש אחד היה שכתוב שם. זה יצחיק אותי. רק אחד. כן. ראיתי שצחקת שם בכאב ראש האחד. שלוש גלולות. כן, זה נכון. איזה שיר בחרת לשיר? בחרתי שיר שנקרא "לא תמו כל פלאייך". אנחנו מכירים את זה בארצנו הקטנטונית. זה דורש להיות אתלט בסולמות, ואתה יודע, אני זמר מומחה ממש. אבל יש לי... בקשה, אני יכול לבקש? בקשה? כן, בקשה. ממני? עוד שיר, כן. זה יעלה לך אחרי זה, אבל בסדר. אני בא לשלמה המלך ושלמה הסנדלר, אתה יודע. אוקיי. אבל ההצעה שלי, הבקשה שלי, לשיר שיר שהוא תפילה עתיקה של ימינו, משאלת לב שלי כראש ממשלת ישראל. מה, איזה שיר? אתה מכיר אותו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. אתה מסתדר עם זה? אתה יכול לנגן איתנו? אני יכול? בבקשה. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום.